כאן כל ישראל מירושלים ברשת ב', השעה שמונה ארבעים וחמש. הרי ידיעה שנתקבלה זה עתה. דובר צה"ל מודיע כי המצרים פתחו הבוקר בהתקפה אווירית ויבשתית. כוחות שריון מצריים התקדמו עם שחר לעבר הנגב. כוחותינו יצאו לקראתם להדוף אותם. במקביל נראה על מסכי המד... המקם מספר רב של נתיבי מטוסי סילון מצריים שהתקרבו לעבר חופי הארץ. ניסיון דומה היה גם באזור הנגב. מטוסי חיל האוויר הישראלי המריאו כנגד מטוסי האויב והתפתחו קרבות אוויר הנמשכים גם עתה. זו הייתה הודעת דובר צה"ל.